עונת 2018-2019 יוצאת היום לדרך באופן רשמי. מכבי חיפה פוגשת את מכבי נתניה במחזור הראשון של גביע הטוטו. בסוף החודש הליגה יוצאת לדרך, ואנחנו כבר מצפים לראות מהקבוצות איך הן נראות, מה הם עשו בקיץ, והאם בעיקר מכבי חיפה נעשה סוף לרצף השנים הנוראיות שעברו עליה, וסוף סוף הקהל שלה יוכל ליהנות מכדורגל טוב העונה. מכבי נתניה מן הסתם תרצה להמשיך את מה שהתחילה בעונה שעברה, אחת ההפתעות היותר גדולות של הכדורגל הישראלי, רוצה לעשות עוד עונה טובה בחלק העליון של הטבלה. עווד עובד את זה, עכשיו מוחמד ממשיך את זה למלאדה שנותן קטנה ועובר את חפשי בקלות. עדיין יונס מלאדה נופל ברחבה וריינשרייבר מסמן על הנקודה הלבנה. כדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של מכבי נתניה. אני אומר לך עוד פעם לגבי רמי גרשון, אתה סגור על הפנדל? אני סגור לגמרי על הפנדל. נופס אותו מאחור, קוקבניה. אוי, איזו בלטה אומללה. אוי, איזו בלטה אומללה. תבין, אם אירן לוי היה במשחק עכשיו, זה 1-0 לדורת מכבי נתניה. בדיוק כמו גלאזר, שבינתיים כבר הספיק לחזור לקבוצת האם שלו, מכבי תל אביב. אולי הם ישילו אותו, בינתיים הוא שם. בינתיים הוא שם. סלליך מול הויבך, כדור טוב, קרמר מעל המסגרת, אבל סוף סוף מהלך כדורגל ראוי של מכבי חיפה. קרמר היה צריך לפחות לבעוט את זה למסגרת, הוא הניח לו כדור גדול לסינתיהו סלליך, אבל החלוץ ההולנדי בועט החוצה. לוי עובר יפה, עדיין את הלוי, קביצה יפה שלו, מתי ישחרר? הנה מזרחי, ממשיך את זה לעווד, זה יכול להיות שער, אבל הכדור של עווד הולך החוצה, והנה מכבי חיפה סוחטת קצת התלהבות גם מהיציב. אז אולי כדור טוב לקרמר, קרמר מסיט אותו לעווד, ועכשיו הוא יעשה מזה גול? גם לא. כדור חלש מאוד של עווד, אבל קרמר מוכיח לנו שיש לו גם רגליים טובות, לא רק ראש. טוב, נראה פה גולים. הנה הוא מגיע, מבוקה. הנה מבוקה, הנה! היית מבוקה פעם אחד עלה. אופיר מזרחי, מאוד החמצה גדולה, ובאמת כדאי שמכבי חיפה תתחיל להפעיל יותר את המגן הימני שלה, הוא יודע להגביע כדורים גדולים. שוב אזולאי. נבדל. רמר לא בנבדל, עמוס עם הצלה וירטואוזית, מונע מההולנדי שער בחורה בישראל. איזו הצלה. איזו הצלה גדולה של דני עמוס, גם ההשתלטות של קרמר הייתה מעניינת. כדורגל משחקים בשביל להרקיע שערים, ושם בחלק הזה שמתקיפים שערים, לוקה בחסר. בענק. גם בענק, גם במכבי חיפה. וגם בנתניה. וגם בנתניה, אבל בעיקר במכבי חיפה. בוא נראה את מבוקה. קרמר מחכה לכדור אחד טוב. מזרחי, עמוס, וזה נכנס! ניקיטה רוקביצה כובש, מכבי חיפה 1, מכבי נתניה 0. 77 דקות של המתנה הגיעו לסיומה, בזכות עוד פעם מבוקה. נכון? עוד פעם מבוקה. פעם אחת בכל מחצית. שאני אומר לך, חייב אחד בכל חצי. ראית גם עכשיו, פעם שנייה שהוא יוצא, והוא מסדר את השער הזה. איזה כדור פנימה הוא מכניס. זה מה שאני אומר לך, כל הזמן. אין מצד שמאל, אין לה. גרשון זה לא השחקן שיכול לתקוף, אבל הוא יכול לתקוף. רן לוי לא משחק, הוא פשוט עכשיו רב עם השופט ריינשרייבר. פשוט רבים אחד עם השני. לא ראיתי דבר כזה. המשחק מתנהל בצד אחד של המגרש, והשופט והקפטן של מכבי נתניה מנהלים שיחה רחוק מהכדור. וזה רע, זה רע מאוד. הקפטן שלך עסוק עם השופט. כמעט 2-0 של רוקביצה. הוא חוזר לרן לוי. סן מנחם מנסה לחטוף לו ולא מצליח. לוי בועט! יאו! יאו! איזה שער של רן לוי! מה האיש הזה עושה? לא יאומן כיסופר! זה פשוט לא יאומן! זה פשוט לא יאומן מה שראינו עכשיו! רן לוי מהמם!
את חיפה וגם אותנו. הוא משהו. עשה טובה שהוא משחק עד, עד לדקה הזאת. וברגע אחד הוא עושה פה מהלך של מונדיאל שלימי. מה עוד אפשר לדבר על האיש הזה? מה עוד אפשר להגיד על האיש הזה? אני יצא לי מהפה כדי להגיד שהוא לא יצא מכניס אותו בכלל למשחק. אבל טוב שלא אמרת, כי לא היינו רואים את הדבר הזה. זה שער נדיר של שחקן מאוד מיוחד, שלפני שתי דקות היה נראה כאילו הוא עושה טובה שהוא על המגרש, מסתיים לו המשחק, אחת אחת, 9,000 איש היו כאן, למי רן לוי אומר שב, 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 אומר למישהו, בכל מקרה לפרד רוטן יהיה מה להסביר לבעלים יעקב שחר, אחרי עוד הופעה לא משכנעת של מכבי חיפה, אבל זו רק תחילת עונה.